ערב שבת, פרשת משפטים, אנחנו נמצאים בין קבלת התורה לבין פירוט המצוות שנאמרים בפרשת משפטים זו. בפרשת יתרו, הפרשה הקודמת, קיבלנו את עשרת הדיברות, והפרשה הזו פותחת במילה ואלה. מה זה המילה ואלה? אם היה כתוב אלה במשפטים, היה משמע שמה שדיברנו עד עכשיו התבטל, ועכשיו אנחנו מתחילים משפטים שאותם יש לקיים. אבל כשכתוב ואלה, הווה אומר שמוסיפים על העניין הראשון, שמוסיפים על הפרשה הקודמת, על עשרת הדיברות, והפרשה פותחת בדיני עבד עברי. שהדין הוא שיש כמה סוגים של עבד עברי, אדם שלצערנו גנב ולא היה בידו להשיב את הגזלה, את הגניבה, אז מוכרים אותו, ובדמים שלו משלמים את הגניבה. ובמכירה הזאת בעצם מתבצע שיקום וריפוי לאדם הזה. הוא נכנס למשפחה מתורבתת עם אדון שמכבד אותו. שאם יש לאדון הזה כרית אחת, הוא מחויב לתת אותה לעבד. ואז העבד לומד תרבות וכבוד מהו. הוא לומד, דבר ראשון, לדעת איך צריך לעבוד קשה על כסף. שכסף זה לא דבר שאם הוא לא שלך, אסור לקחת אותו. בשום צורה ואופן שלו. הוא נמצא במשפחה שהוא מקבל כבוד, והוא לומד לכבד אחרים. זה הכלל. כשבן אדם מאמינים בו, הוא גם נותן אמון, משדר אליה. כשבן אדם לא מאמינים בו, הוא גם לא מתנהג בחוסר מזמנות. אז הפסוק מתחיל, אלה המשפטים. אשר תשים לפניהם, אומר רש"י, הקדוש ברוך הוא אומר למשה, אל תחשוב, משה רבנו, שאתה תלמד אותם את ההלכה פעמיים, שלוש, ואתה לא צריך להסביר להם את הטעם, את ההבנה, את הטעמים, פשוט רק להגיד להם, א', ב', ג', תקיימו, תלכו, תעשו, שלום. הקדוש ברוך הוא אומר למשה, אתה צריך לשים את זה לפניהם. פירוש המילה לפניהם, כמו שיש לבן אדם כאן שולחן, שערוך לפניך. ומה זה אומר שהוא ערוך? הוא מוכן, הוא מתוקן, הוא מסודר. זה לא שרק יש על השולחן את החומרי גלם של הסעודה, אלא הוא אפילו מסודר. הלחם נמצא באמצע, הסלטים מסביב, הצלחת, המזבק והסכין, הכל בצורה מסודרת. ככה התורה צריכה להיות מונחת לפני עם ישראל, לפני בני ישראל. שאתה צריך להטריח את עצמך. להבין אותם, את הטעמים, את הפירושים. ועוד דבר לומדים מהמילה הזאת לפניהם, שאסור ללמד גוי נוכרי תורה. שאנחנו צריכים לשים את התורה לפניהם של עם ישראל, ולא לפני גוי. עכשיו, אפילו שיש איזה דין מסוים שהם בונים אותו כמו היהודים, אז הייתי חושב שאני אוכל ללכת לערכאות, נגיד, יש משפט בין אדם לאדם, הוא יודע שגם בבית דין של ערכאות, שגויים, דנים, כמו בבית דין של הישראל, אז הוא אומר, מה ההבדל? אם אני אלך לבית דין של הגויים או לבית דין של הישראל, אני אלך לבית דין של גויים, הרי במילא הדין יהיה אותו פסק דין. אומרת התורה, זה נקרא חילול השם. אתה צריך לשים את המשפט ואת המריבה ואת הדין לפני דייני ישראל בדווקא. ואפילו שזה אותו גמר דין, אותו תוצאה, אבל אנחנו צריכים לייקר ולכבד את דיני התורה ואת הבית דין של התורה. זה נקרא חילול השם, והוא מייקר את העבודה זרה ברמינן. וכתוב, לא כצורנו צורם ואויבינו פלילים. מה פשט ואויבינו פלילים? אם האויבים שלנו יהיו פלילים, דהיינו בעייתיים, זה עדות לעילוי עירתם. והתורה מתחילה עם התיאור שיש לנו כאן, כי תקנה עבד עברי. ואת העבד עברי הזה יש לו גבול, הוא יכול לעבוד מקסימום 6 שנים. ויש לו כמה תחנות יציאה בדרך, אם למשל מגיע אליו כסף, יכול לפדות את עצמו. אם מגיעה שנת השמיטה, הוא יכול, אז ודאי שהוא משתחרר. ושש שנים יעבוד, ובשביעית אומרת התורה, יצא לחופשי חינם. אחרי שהאדון שילם על שילם עם התשלום הזה את השכר לגנבה, או
לפרנס את עצמו. יש גם מציאות שבן אדם מוכר את עצמו לפני בחקו, בר מינן. אז בשתי המקרים האלה, אחרי שבן אדם, אחרי שהוא קיבל את הכסף, והוא נמכר, ואחרי שהוא נמכר הוא עובד, המקסימום שהוא יכול לעבוד זה 6 שנים. בשנת השמיטה, כמו שהיה לנו שנה שעברה, כמו שכל השדות היו הפקר, גם התורה גזרה והחליטה שכל העבדים משתחררים הביתה, לחופשיים. ואומרת לנו התורה, אם בגפו יבוא, בגפו יצא, אם הוא בא רווק, בלי אישה, גם יוצא רווק, בלי אישה. ולכן, אם הוא היה בלי אישה, רבו, אם לא היה לו אישה בכלל, רבו לא, לא יכול להשיא אותו שפחה כנענית. כיוון שהוא היה רווק, הוא צריך לצאת גם רווק. אבל אם הוא היה בעל אישה, איזו אישה ישראלית, אז הוא נמכר לעבד, אז אומרת התורה, ויצאה אשתו אמו. ומה הכוונה ויצאה אשתו אמו? הרי מי הכניס אותם בכלל אליו? הרי הם לא נמכרו לאדון הזה כאישה והילדים, סך הכל הוא נמכר. אלא אומרת התורה שאחרי שעבד נמכר כעבד עברי, האדון שלו מחויב לא רק במזונות שלו להאכיל אותו, אלא גם במזונות אשתו ובניו, כי התורה ירדה לסוף המציאות. היא אומרת, הרי אם האבא ילך לעבדות בשביל חס וחלילה שהוא גנב, או בשביל שלא היה לו כסף, דוחקו, אז הוא היה צריך את הכסף, הוא מכר את עצמו, מה יהיה על האישה? מה יהיה על הילדים? הרי הם לא יכולים לזון את עצמם. בעבר זה לא היה מקובל שאישה תלך ותעבוד, האישה הייתה נמצאת בבית, מגדלת את הילדים, וכמובן שמדובר כאן על ילדים קטנים שלא יכלו לעבוד, אז מי יפרנס אותם? מי יזון אותם? זאת אומרת לנו התורה, האדון קנה את העבד, הוא חייב במזונות שלו והוא חייב במזונות של האישה והילדים. ועל זה כתוב שמי שקנה עבד, קנה אדון לעצמו. הוא לא קנה עבד שרק ישמש אותו ויעזור לו וישרת אותו. הוא קנה אדון לעצמו, הוא מתחייב מהיום המזונות שלו. אבל כמובן שעדיין היה בזה תועלת גדולה ואדירה גם לאדון, שהוא היה משרת אותו. עכשיו, אחרי שהיה לו אישה, שהוא היה חייב במזונות שלה, כתוב בפסוק הבא, אם אדוניו ייתן לו אישה וילדה לו בנים או בנות, האישה וילדיה תהיה לאדוניה והוא יצא בגפו. שבמקרה כזה שהיה לו אישה, האדון יכול למסור לעבד הזה, זה חלק מהעבדות שלו, שפחה כנענית, שהוא יכול להיוולד ממנה עבדים, והם יישארו אצל האדון. הרי הוא נתן לו אישה, אז האישה והילדים תהיה לאדוניה, זה מה שכתוב בפסוק, והוא יצא בגפו, הכוונה לבד, הרי הוא נכנס, יש לו אישה, אבל היא לא באה להיות עבד או שפחה. אז הוא נכנס לבד, הוא יוצא לבד, אבל האישה וילדיה של השפחה הכנענית והילדים נשארים אצל האדון. ובמקרה כזה מיוחד שהעבד אומר, אהבתי את אשתי ואת... ואם אמור יאמר העבד, העבד הזה אומר, אהבתי את אדוני, את אשתי ואת בניי, אני אוהב את העבדות. בר מינן, הוא רוצה להישאר עבד אצל האדון הזה. אני גם אוהב את האישה, השפחה הכנענית שהוא הביא לו, וגם את הילדים האלה. לא יצא חופשי. הוא אומר, אני לא רוצה לצאת בחופשיות, לא רוצה לצאת. אומרת לנו התורה, הגישו אדוניו אל האלוהים. הכוונה כאן לבית דין. התורה קוראת לבית הדין אלוקים. הוא צריך ללכת לבית דין ולשאול אותם רשות, אתם מרשים לי להשאיר אותו אצלי, מה הם עונים לו? ואז הוא מגיש את העבד הזה אל הדלת או אל המזוזה, ששם נמצאת המזוזה. שם יש את הכתב הקדוש של המזוזה. ורצה אדוניו את אוזנו. התורה אומרת שהאדון כדי לעשות סימן, שהוא עבד שהיה אמור לצאת אחרי 6 שנים, והוא לא יצא אחרי 6 שנים, אלא הוא רוצה להישאר עד שנת היובל, הוא צריך לקבל רציעה באוזן חור, ואז הוא נשאר עבד עד שנת היובל. בשנת היובל אין לו שום יכולת, שום אפשרות להמשיך להישאר כעבד. ולמה רוצים את האוזן בדווקא? כי בהר סיני הקדוש ברוך הוא אמר, כי לי בני ישראל עבדים, עבדיי הם ולא עבדים לעבדים.
הקדוש ברוך הוא מצווה את עם ישראל שהם יחשבו והם יחשיבו את עצמם כעבדים שלו, ולא עבדים של, של אדון אחר. עכשיו, העבד הזה בשש שנים הראשונות נמכר בגנבתו או מפני דוחקו. אנחנו בעצם אומרים, מהו השם? הוא לא היה לו כסף או שהוא לא יכול לשלם, אז הוא לא השם. אבל אחרי שש שנים שהוא היה אמור לצאת, והוא לא יוצא, הוא אומר, אני רוצה להמשיך להישאר עבד עד היובל. באה התורה ואומרת לנו, אנחנו צריכים לעשות לו חור באוזן, כי האוזן הזאת היא לא שמעה בהר סיני, כי לי בני ישראל עבדים, תלך ותרצה. זה בעצם נחשב לעונש. לעונש שהבן אדם הזה מוכן לקבל עדנות ומרות של בשר ודם, ולא של מלך מלכי המלכים הקדוש ברוך הוא. כי בן אדם יהודי צריך להיות עבד לבורא העולם בלבד, ולא להיות עבד לבשר ודם. ולכן דווקא רוצים את האוזן, ולא את האצבע, ולא עבר אחר. חוץ מזה, עוד דבר, למה דווקא רוצים לו את האוזן בדלת או במזוזה? אומר הקדוש ברוך הוא, במצרים, במכת בכורות, אני פסחתי, אמרתי לבני ישראל לקחת את הדם של קורבן פסח ולמרוח אותו על הדלת ועל המזוזה, וזה היה סימן למשחית ששם גרים יהודים, והבכורות שגרים שם לא מתים, רק הבכורות שגרים במקום שאין דלת, שאין דם על הדלת והמזוזה. אז אומר הקדוש ברוך הוא, הרי במצרים אני קניתי אתכם לעבדים, בזה שהחייתי אתכם, בזה שהצלתי אתכם, בזה שגאלתי אתכם. ועכשיו מה קורה? האיש הזה הלך וקנה אדון לעצמו. אז הוא ירצה בפניהם, בפני הדלת והמזוזה, שהם היו הסימן שהוא אמור להיות העבד שלי, והוא הלך ומכניס את עצמו לעבד, וברצון, תחת בשר ודם. וזה הפירוש, עבדו לעולם, עד שנת היובל. אין כזה דבר אחרי היובל. נדפקנו לכיסא, אחרי זה ממשיכה התורה ואומרת... לא, איפה, כבר איפה, בביצים כמה זה לא יודעים. בואו נחדל בפרשת משפטים, מדבר שקר תרחק. אני לא נכנס פה לכל העניינים של כל הפרשה, אבל הפרשה הזאת היא מלאה, מלאה במצוות ובחוקים, והתורה אומרת שצריך להתרחק מהשקר. והכוונה שקר זה לא דווקא דברים שהם ממש גורמים לבן אדם כשהוא משקר, הוא מרוויח כסף, הוא... אלא אפילו... אפילו אם הוא מספר סיפור, על ידי שהוא מספר את הסיפור, הוא מראה אותו בצורה אחרת, הוא מראה אותו בצורה שונה או מגזימה יותר, זה גם נקרא שקר. כמה צריך להיזהר מזה? והתורה אומרת על המצווה היחידה להתרחק מהשקר. לא רק לא להתקרב, לא רק לא לעבור על שקר, בכל מצוות כתוב, נגיד, מקלל אבי ואמו, מות יומת, אסור לקלל. זה כתוב שמקלל מות יומת, זה העונה שלו. אבל לא כתוב גם שאסור, שצריך להתרחק מזה. בשקר כתוב שבן אדם צריך לא רק לא לשקר, אלא גם להתרחק. היה סיפור על האדמו"ר של בית ישראל, שקראו לו רבי ישראל אלתר מגור, זצ"ל. בערב חג סוכות, אחד מהמקורבים שלו הגיע אליו עם לולב והדסים יפהפיים ומהודרים, והוא קנה אותם בהרבה כסף, הוא רצה להביא אותם לאדמו"ר. האדמו"ר מאוד מאוד התרשם מהמינים האלה, אבל הוא לא היה מוכן לקבל את זה כמתנה. למה? כי כתוב בזוהר הקדוש שמצווה שבן אדם לא הוציא עליה ממון עבור העשייה שלה, לא שורה עליה רוח הקדושה. אז האדמו"ר אמר, אני רוצה לשלם על ארבעת המינים האלה. אתה רוצה לתת לי, אני מוכן לקנות אותם ממך. תגיד לי אבל את המחיר המלא שאתה שילמת עליהם. אותו חסיד מאוד מאוד רצה לעשות הנאה ונחת לאדמו"ר שלו, אבל הוא הבין גם את הבעיה שהאדמו"ר רוצה לשלם. אז הוא אמר, הוא חשב בלב, אני אתן מחיר הרבה יותר נמוך, ובכלל 200 מנה. וגם זה כלול במה שאני שילמתי. אם למשל הוא שילם על זה 1,000, הוא יאמר, זה עלה 500, הוא אומר, גם כשאני שילמתי את ה-1,000, גם שילמתי 500, אז זה כאילו שזה עלה לי 500. כשהאדמו"ר קלט שהוא
מרהר בדבר ומנסה להמעיט מהמחיר האמיתי, הוא אמר לו, אני לא רוצה לקנות ממך. כי התורה אומרת, מדבר שקר תרחק, והכוונה להתרחק לגמרי, אפילו מלחשוב ולחפש היתרים, כיצד לשנות את האמת. על הזהירות של פאר הדור, הגאון רבי עקיבא איגר זצ"ל, ומוצא שפתיו, היה מענה הלכתי בדייני קהילת בלוסטק בפולניה. רבי עקיבא איגר כותב במכתב, בגודל הענווה שלו, שבוודאי הוא לא כדאי שיפנו אליו משאלות ממרחקים כל כך, כי לא אלמן ישראל, יש גדולי תורה יושבים בפולין, שבעצם הם יכולים לענות על השאלות האלה. לכן באופן עקרוני אולי היה נדרש להשיב על השאלות. אבל הפעם הוא יוצא מגדרו, כך הוא כותב להם, והוא משיב להם תשובה לשאלה. למה? כיוון שהוא דיבר עם איזה ידיד. ורבי עקיבא איגר, הידיד הזה אמר לו, אני רוצה שתיתן תשובה לקהילה הזאת, בלוסטק. ורבי עקיבא איגר שתק. אז הוא אומר, אני חושש שבשתיקה שלי היה איזו הסכמה ורצון לענות תשובה. עכשיו, אם אני לא אענה את התשובה, ייחשב לי כשקר. לכן עונה להם רבי עקיבא איגר, אני מוכרח לצאת מגדרי ולהשיב. שימו לב, על כמעט תשובה ועל ספק תשובה, שלא יצא חס וחלילה לדבר שקר מפיו, הוא הטריח את עצמו גדול הדור, למרות שבאמת הוא חשב שלא היה צריך שהוא ייתן להם את התשובה הזאת. פעם אחת היה האוהב ישראל, רבי אברהם יהושע אשל מאפתא. הוא הגיע לאיזה פונדק, ואמרו לו, בוא תאכל ריבה טעימה. והוא אכל מהריבה ולא השאיר כלום. שאלו אותו, אולי הרב רוצה עוד? הוא אומר, כן. ואז לוחש לו איזה אדם, אומר לו, אולי הרב יוותר, כי זה לא מכובד שאדם כמו הרבי יאכל כמו איזה פשוטי העם, יאכל את כל החבילה של הריבה ויבקש עוד. אומר לו האוהב ישראל, לשקר נאה יותר. הרי בעצם הוא אומר, זה טעים, אני אוהב את זה. שאלו אותי אם זה טעים, אני אומר, כן, אני לא אשקר. היה עוד סיפור מפעים, שהייתה ישיבה שקראו לה, רגע, נמצא את זה. הייתה ישיבה אחת שקראו לה ישיבת סלבודקה, ורצו לעשות איזה דינר גדול ערב, לאסוף את כל התורמים והנדיבים שתרמו לישיבה, להזמין אותם לארוחה מכובדת ולבקש מהם שיתרמו עוד קצת כסף לישיבה. וברשימות של הישיבה היה שם של גביר אחד, שלצערנו הרב ירד מנכסיו בצורה מוחלטת. ואמרו, אין טעם להזמין אותו, והוא אדם שהיום מחזר אחרי הפת לחם. אין לו אפילו בקושי פרנסה לעצמו. ודאי שהוא לא יתרום לנו. ואם אנחנו מזמינים אותו, זה קצת ייראה כאילו אנחנו לועגים לו. כאילו אנחנו לא מבינים את המצב שלו. אז אין טעם להזמין אותו. ככה היה ראוי. ככה היה סיטואציה שהיה מתאים לא להזמין את הגביר הזה שירד מנכסיו. והנה, באותו ערב שהזמינו את כל העשירים, אותו גביר שהיום היה נחשב לעני מרוד, הגיע בפתאומיות. הגיע ונטל את רשות הדיבור ואמר לאנשים, דעו נא רבותיי, שאני ירדתי מנכסיי ואין לי ביד מאומה, אבל מה שיש לי ביד זה רק מה שנתתי כצדקה כשהייתי עשיר. העולם הזה הוא גלגל. בן אדם יכול להיות יום אחד עשיר, יום אחר עני. ולא יישאר בידו מאומה. בורא עולם יכול לגלגל ולסובב הסיבות. אבל מה זה אמת? מה זה נשאר לי ביד? מה שנתתי. מה שבן אדם נתן זה לעולם לא יילקח ממנו בשום צורה, בשום אפשרות. זה אמת. זה דבר שהוא אמת. דבר שהוא לא יכול לקחת את זה. הרב וולבה, הרב שלמה וולבה, שהיה משגיח גדול, מספר ששקר זה לא רק דבר שהוא
גורם לאיזה רווח ממוני ולאיזה סילוף של עובדה, זה גם דיבור שהוא מגיע מתוך מניע אישי, בכוונה רעה להזיק, זה גם שייך למשפחת השקר. הוא אומר, כתוב בפסוק, לא תישא שמא שווא. ומה התרגום אומר? לא תקבל שמא דשקר. התורה אומרת, בפסוק הזה, שאסור לדבר לשון הרע. עכשיו, אנחנו יודעים שאסור לדבר לשון הרע גם על אמת, לא רק על שקר. אז למה התורה אומרת, לא תישא שמא שווא? למה התורה קוראת ללשון הרע שווא? הרי זה לא שקר, שווא זה שקר. ולשון הרע זה גם על אמת. אלא, הוא אומר שאם יש לך, אם יש לאדם כוונה רעה בסיפור, אז גם הדברים שהם אמת, הם מכלל שקר. כיוון שיש כוונה רעה בסיפור הזה, זה נחשב לשקר. והרב וולבה מביא דיוק נפלא מהגמרא. הגמרא במסכת סוכה אומרת, מי אמר לנו שענף עץ אבות זה ערבה? אולי זה הרדוף, הרדוף, יש צמח שנקרא הרדוף. ענף עץ אבות הכוונה הדס. הגמרא שואלת, מי אמר, אולי זה הרדוף? עונה הגמרא, הרדוף הזה הוא צמח קוצני. מביאה הגמרא שתי פירושים, דרכי הדרכי נועם, אביי אומר, כתוב דרכי הדרכי נועם, לא ייתכן בעולם שהתורה מבקש מאיתנו לקחת צמח שיסרוט אותנו ויוריד לנו דם. ורבא אומר, כתוב האמת והשלום אהבו. אז אומר רש"י, צמח כזה שהוא קוצני הוא לא אמת ולא שלום. למה? כי הוא עשוי לסם המוות. אז אומר הרב, מי שלמה שהוא לא אמת, אני מבין שאין בו שלום. אין בו שלום. למה? כי סם המוות ושלום לא עולה בקנה אחד. אז באמת, אנחנו צריכים שיהיה לנו צמח שהוא שלום, וזה סם המוות, אז זה לא יכול להיות. אבל אם הוא לא אמת, מה רש"י אומר? זה לא אמת ולא שלום. צמח כזה שהוא קוצני הוא לא שלום, נכון, כי הוא סם המוות. אבל למה הוא לא אמת? מה הבעיה? זה הצמח, זה אמת, מה? אלא אומר הרב, אם יש איזה חיסרון אמת, יש בזה סם המוות. דבר שהתכלית של השימוש שלו הוא לרע ולהזיק, זה לא נקרא אמת. בן אדם שאומר מילים, אפילו שהן אמיתיות, אבל שהמטרה שלהם היא לרעה ולהזיק לשני, זה לא נקרא אמת. ראש ישיבת סלובודקה, רבי מרדכי שולמן זצ"ל, היה גאון והיה סמל ודוגמה למידת האמת. והוא כל חייו נזהר מלהתרחק אפילו מהגזמות. היום לפעמים שומעים כל מיני הגזמות, מנופחות, ואין ביניהם לבין המציאות קשר. פעם אחת הישיבה הדפיסה פנקסי בלנק. על פנקסים, היא ציירה את הישיבה וציירה רקע של עצים מאוד מאוד יפים, כאילו שהישיבה ממוקמת ברקע, באזור שיש שם צמחייה ויפה וזה. ראש ישיבה ראה את הבלנק הזה וביקש וציווה להשמיד אותה מיידית. והוא אמר, למה? הרי לנו אין פה עצים, את העצים האלה. אז מה אנחנו משקרים? מראים לתורמים, יש לנו פה ישיבה עם עצים, אולי זה יפתה אותם לתרום, ואנחנו בעצם משקרים. ההנהלה ניסה לשכנע וזה לא הועיל. אמרו לו, אנחנו שילמנו על זה כבר הרבה כסף. ולא הועיל. הרב התעקש ועמד בסירובו, וציווה וגזר לקרוע את הפנקסים הללו. החזון איש היה דבוק במידת האמת. נפשו סלדה מן השקר מכל וכל, בכל צורה שהיא. הוא תמיד היה נוהג להתפלל מנחה גדולה בשעה 12:30. זה חצות היום. גם ביום חול, גם ביום שבת. פעם אחת הראה שהיה קשה לו לכנס מניין למנחה בבית הכנסת שבבית שלו. ורק בשעה 12:45 מצאו את העשירי למניין. בא אליו גיסו, רבי שמואל גריינמן. הוא אמר לו, תשמע, אני רוצה להשלים לך מניין, אבל הזמנתי לביתי בשעה 1:00 אדם. ואם עכשיו אני מתפלל איתך, אני מסיים את התפילת מנחה יותר מאוחר מאחד, ואני מאחר לפגישה. והוא ימתין לי. אומר לו החזון איש, אם אתה דבוק במידת האמת, אין כאן שאלה בכלל. אתה צריך ללכת ושהמניין יבוטל כדי שדיבור של אמת לא יזוז. זאת אומרת, בן אדם יכול לחשוב, אני אמרתי להגיע בשעה 1,
אבל תכלס, יש פה מניין, אני עכשיו מפסיד את כולם מהתפילה במניין. אומר לו החזון איש, לא, אם אתה דבוק במידת האמת, אם אתה באמת ישר, אתה צריך ללכת. ובאמת המניין התפזר, והמניין התבטל כמובן, הקהל התפזר. כשהחזון איש שמע אדם, מטיח דברים כלפי חברו, אתה מדבר שקר. אז הוא אומר לו, החזון איש, המילה שקר כשלעצמה היא סמועה. אל תגיד את המילה הזאת, אלא תגיד לו חיובית, תגיד לו, דברך אינם אמת. אל תגיד לו, אתה מדבר שקר, תגיד לו, אתה לא דובר אמת. זה אותו דבר. אבל פה אתה לא אומר מילה שהיא סמועה. הגאון הצדיק, רבי יהודה צדק, זכר צדיק וקדוש לברכה, ראש ישיבת פורת יוסף. לא רק שהוא עצמו היה מאוד מאוד רחוק מהשקר, אלא הוא גם הרחיק את השני. פעם אחת השיג תמיכה כספית עבור אחד מהתלמידים שלו. והוא קיבל אותה בהמחאה לפקודת אדם אחר. הכסף, רשמו לו בצ'ק שם של אדם אחר. עכשיו, אותו אדם שכח לחתום בגב של הצ'ק, שזה יעבור אליו הכסף. מה שקרה... אמר רבי יהודה צדקה, שהם היו גרים בירושלים, סע עד פתח תקווה, כדי שיחתום בעל הצ'ק בעצמו, שהוא נותן לך את הכסף, ולא אתה תחתום במקומו. כל כך השקר היה דבר בלתי נתפס, שכששאלו אותו, מי מחבר רשות תורה לשמה? היה רבי יהודה מבטל את כל חבילי הטענות ואומר שהיה על הספר הזה כל מיני ויכוחים מי כתב את הספר הזה. וחשבו שאולי איזה אחד המחברים, מרוב שהיה צנוע, כתב שם של מישהו אחר. אז הוא אומר, ייתכן שמחבר כל צדיק יכתוב שם של מישהו אחר כדי להצמיע את עצמו. חז"ל מונים ארבעה כתות שאינן מקבלות פני שכינה. ביצים, חנפים, שקרים, מספרי לשון הרע בר מינן. יש ראשי תיבות לארבע כתות האלה, ראשי תיבות חשמל. חשמל זה חנף, שין זה שקרים, מן זה מספרי לשון הרע ולמד זה ליצים. ליצנות דוחה מעט תוכחות. שהשם הצילנו מדבר שקר, שנזכה באמת לגאולה השלמה, שהובא לציון גואל. נזכה לראות בנחמה ציון במהרה בימינו אמן, היו ברוכים, חזקים ובנחמים, שבת שלום לכולם.